יאיר יאיר אני צריכה שיהיה במפתח של האוטו. הנה. בוא. תעשה ככה. שיקה. סבא. פנים לי באחד. כן, בכפלים. איך יראה? יעשה את הכסל, אז יעשה את כל התמונה ככה. אין קיר?
לא, הם לא וילונות כאלה, הם וילונות. וילונות? טוב, אבי. כל הכבוד לך, תודה רבה. וואו. זוכרים לאירועים קודמים, אנחנו מכינים מצגת. כל מצגת יש לה את האור שלה. במצגת הזאת אנחנו החלטנו שבמקום שיהיה אופי למצגת, אז אנחנו נשים את האופי של הדס במצגת, וככה זה יהיה אופי למצגת. זה האופי. כמובן, מי שאמון על הכתיבה, אני לא יודע מי היה את האורה. בעסק הזה זה לא שאנחנו צילמנו, אבל סייפן ואני עשינו את העיבוד התסריטאי לצורך העניין. אני מכיר את התמונות אני שמתי, אבל את העיבוד של המצגת עצמה עושה סייפן ואף פעם לא ראינו אותה. זה נעשה אתמול באישון לילה. באישון לילה. כן. זה נכון שכולנו... לא בינינו. אני אמרתי באישון לילה. רובינו. יודעים לקרוא מה כתוב, אבל לטובת הילדים הקטנים שעוד לא יודעים לקרוא, אז אנחנו קרוא אותו. יש מוזיקה, זה נכון, אבל אני אקרא את ה... אמא רוצה. אמא רוצה. ושלוש ארבעה. אמא קוראת. את רוצה להקריא? בבקשה. מזל טוב להדס. רגע, אורה. את מסתירה את ה... לא, שנייה. לא, הם לא מסתירים. היא אמרה שהיא לא רוצה. אז עכשיו היא מתחרטת, כן. כל מי שרוצה להצטרף מוזמן. שלוש, ארבע, ו... לוקחת לה תמיל ולוקחת כל. שמחה היא לטייל בארץ ישראל. צועדת היא בשביל, מגיעה היא אל הנחת, על גשר צר מאוד, עוברת בלי כל פחד. עולה היא על ההר, רואה היא את הנוף, וכלל לא מפחדת לישון בלילה על החוף. שרה בציבור בזמן הצעידה, וחוזרת מהציון מאוד מאוד פרוגה. אותי לא כך מהר, מכל אותי אני
יש פה אנשים. פוף! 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 פוף!